אז היו לנו הרבה אתגרים טכניים בפרויקט הזה, החל מהשגת יותר מחצי מיליון קוביות, איך לעלות יותר מטון של קוביות פלסטיק למגדל כזה. את הפרויקט הזה בנו ב-20 מרכזים שונים, אז לשנע את הכל מ-20 מרכזים שונים בתל אביב לתוך כיכר רבין, בלי שהכל ייפגע אחרי שבנו אותם ילדים ובתי גיל הזהב באזור תל אביב. המסר הכי חשוב מהמגדל הזה זה האחדות של כולם. יש פה גם דתיים, גם חילונים, ערבים, יהודים, יש גאים, סטרייטים, כולם חלק מהמגדל הזה, כולם שמו חתיכה קטנה מהמגדל וביחד עשינו משהו שאנשים חשבו שהוא בלתי אפשרי. מרכז קהילתי פלורנטין.